שלום. אורות עמוד צדיתת. השלהבת. ארבע שורות לפני הסוף. השלהבת האלוקית מתלקחת בתוך הלב פנימה. בקרב כל רוח ונפש מכה גלים גדולים סוערים מגלי כל ים. היא עולה שמיים יורדת תאומות בחדרי כל רוח ונפש. והכפירה האיומה השפחה הבלה בת העבדות הבזויה סוגרת ועדה את בריחיה לבלי תראה החוצה. היא יראה מאוד מאורה הבהיר והיא האחרונה יודעת שבניצוץ זך אחד מרשפיה של השלהבת האלוהית תכלה כליל. אם כן, האמונה בשם, הדבקות בשם, היא לא דבר חיצוני, מלאכותי, שיש להכניס איפה שאין, אלא צריך לגלות כיוון שיש. אבונותיכם היו מבדילים ביני וביניכם. הדביקות האלוקית הבוערת בלב פנימה אצל כל אדם עלי אדמות, בין ישראל בין נוכרי, היא טבעית, היא לא דבר שצריך לחפש ולהמציא. בגלל שהנשמה היא חלק אלוקה ממעל, בגלל שיש אור אלוקי שזורח באדם, יש אור אלוקי שזורח בכל דבר ביקום, גם בדומם, גם בצומח, גם בחי. מה קורה אצל האתאיסטים? מה קורה אצל? אתאיסטים. נו, על זה הוא מדבר. הפסקה מדברת פה על אתאיסטים. אין להם לשמיים, לא? נו, על זה הוא מדבר. בדיוק זאת השאלה. הוא לא קורא לזה אתאיזם, הוא קורא לזה כפירה. אבל זה אותו דבר, נו, על זה הוא מדבר. זה הנושא. ואז בכל דבר זה נמצא, אבל כל דבר לא יכול לבטא את זה. האבן, הבהמה, הם לא יכולים לבטא, אבל זה נמצא. האדם הוא יכול לבטא. עכשיו לגבי הכפירה, על זה דיברנו בפעם הקודמת, רק עברה שבוע. זה הייתה השורה הקודמת. נדמה הדבר כאילו, כאילו, נדמה, דמיון. העולם מתמוטט ובקושל מתמסמס ומתמסמס תחת עינות יד הכפירה הגסה, המפלצת, הבלה, היבשה, האכזרית, הרובצת עליו. הכפירה זה אתאיזם. נדמה כאילו אתאיזם כובש את העולם. נדמה כאילו יש יותר ויותר אתאיסט. אבל זה נדמה. זה לא אמיתי. כי אי אפשר לחבות את השלהבת הפנימית
שבאדם. אפשר לנסות לשים כיסוי, מכסה, לסגור בעדה את בריחיה לבלתי תראה, מחיצה, אבל אי אפשר לחבות. אי אפשר לחבות משום דבר. אם אתה תחבא, לו היה אפשר לחבות, הכל ההוויה הייתה חוזרת לעין. רמב״ם, הלכות יסודי התורה, פרק א', הלכה א', האל ברוך הוא ממציא את כל הנמצאים, וכל הנמצאים אינם נמצאים אלא מהמיטת הימצאו. ואם יעלה על הדעת שהוא לא ממציא את כל הנמצאים, כל הנמצאים לא יכלו להימצא. השלהבת האלוקית הזאת היא לא דבר צדדי בין שאר דברים, היא הקיום של האדם, היא הקיום של כל אדם, דבר. אבל כל דבר לא יכול לדעת. והקדמה בספר עולת ראייה, הנשמה מתפללת תדיר, הכל מתפלל תדיר. שירת העשבים, כל עשב מתפלל תדיר, אבל כל עשב הוא לא יודע להתפלל. אז האדם הוא קולט את התפילות של האבנים, של העשבים, של בעלי החיים, כמו שכתוב בהרבה פרקי תהילים, השמיים ככה והגשם ככה וזה ככה. גם פרק שירה, רשימה של כל היצורים. אבל יש כבר בספר תהילים השירה של כל דבר. אלא כל דבר לא יודע לדבר, האבן לא יודעת לדבר, אני מדבר בשבילה, אני דובר של האבן, של השמש. השמש יוצא מחופתו, ירוץ אורח, אני מרגיש אותם ואני מדבר בשבילם. אבל עכשיו נעזוב את האבנים ואת הצמחים ונדבר באדם. כלומר, אנחנו הוספנו פה והסברנו, זה לא דבר חינוכי. חינכו את האנשים שיש ריבונו של עולם, לא, זה בפנים. אלא יכולה להיות טעות, שזה האלילות. האלילות זאת הדבקות האלוקית שמסתלפת. כל דבר יכול להסתלף. אדם לא טוב להיות האדם לבדו, הוא צריך בזוג, הוא צריך חתונה, הוא צריך באולם קדמה, הוא צריך חתונה. אבל התשוקה הזאת היא יכולה להסתלף בניאוף, ולא תטורו אחרי הפחיה אליכם, אשר אתם זונים אחריכם. אז כל דבר יכול להסתלף, להשתמש בו לרעה. גם הדבקות האלוקית, היא מקבלת מזון לא נכון, אז היא מגיעה לעבודה זרה. עבודה זרה זה מלא חיים, אבל חיים רקובים לחלוטין. הכפירה היא נקייה, היא כל כך נקייה שהיא ריקה, לא נשאר כלום. שזרקו את המים האלה מלוכלכים עם התינוק. לכן השלהבת האלוקית היא מתלקחת בקרב הלב פנימה. בלבבי משכן אבנה, השיר של רבי אלעזר הסקרי שהיה בזמן רבי יוסף קארו וארי, היא נמצאת
אתה לא צריך להכניס באדם מה שאין. אתה צריך לגלות מה שיש. זה הגדרה של החינוך. חינוך האדם, חינוך הילד. בראשית י"ד. וירק את חניכיו. מה זה חינוך, אומר רש"י? זה להכניס דבר למה שהוא צריך להיות. כגון חנוכת המזבח. אתה מחנך את המזבח, נותן שיעורים למזבח, אלא מה זה חנוכת המזבח? להתחיל בפעם הראשונה להשתמש במזבח כמזבח. חנוכת הבית, פעם ראשונה שאתה משתמש בבית. וכמה? כבית. או, קניתי מבריג חדש, לכבודך אני חונך אותו לבריג פה. אז מה זה חינוך האדם? זה להכניס אותו למה שהוא. לא להחדיר בו דבר זר. לגלות את הבפנים שיש. עכשיו השלהבת האלוקית מתלקחת בקרב הלב פנימה, בקרב כל רוח ונפש. אדם, נפש, רוח, נשמה. יש גם מדרגות יותר גדולות במדרש, חיה יחידה, אבל נפש, רוח, נשמה. נפש היא משותפת לאדם ולבהמה. האדם נפש חיה, האדם נפש חיה. אלא האדם, אומר רש"י שם, הנפש שלו יותר חיה, בגלל שיש לו דעת ודיבור. גם הרמב״ם, שמונה פרקים פרק א', יש תכונות משותפות לאדם ולבהמה, אבל יש תכונה עילאית לאדם, והיא מטביעה חותם גם על התכונות המשותפות. רגש, גם לאדם יש רגש, גם לבהמה יש רגש. וזה שאתה אומר, אני מרגיש, אני לא מרגיש, כן מרגיש, לא מרגיש, אתה עדיין בהמה. אלא השכל של האדם, הוא, אומר הרמב״ם, מטביע חותם על הרגש. ואז יש לך רגש של בן אדם. הרגש של בן אדם, שהוא מכוון על ידי השכל. יסוד השכל הוא יותר חזק אצל האיש. יצוד הרגש יותר חזק אצל האישה. זה לא אומר שיש לך יותר שכל מאשתך, אלא נגיד יש לך שכל 10 ויש לך רגש 8, ולאשתך יש שכל 100 ורגש 120. האיש צולע על השכל והאישה צולעת על הרגש. ואז, מה? כי אם יש לך רגל 1.20 מטר ורגל מטר, אתה צולע. עכשיו, מי שלימדה את הנשים, איך הרגש יהיה רגש מואר על ידי השכל, זה מרים הנביאה, שהיא אחות משה. קודם משה רבן, היא אחות משה, היא מתרגמת את דברי משה רבינו לרגש. זה שכל מתורגם לרגש. זה חוכמתה של מרים הנביאה. כמובן, זה גם יועיל לגבר, ברור, ברור. אבל במיוחד לנשים. זה חוכמתה של מרים. שלושה פרנסים טובים, אומרים חז"ל, משה, אהרון ומרים. כל אחד יש לו תפקיד, כן? לא, נשים לומדות שהרגש שלהם יהיה רגש של תורה. לא לומדים תורה דרך הרגש, לומדים את הרגש מתוך תורה. אתה צריך לקחת את הרגשות שלך
הרגש הזה, בסדר, כנס, הרגש הזה, החוצה. הרגש הזה, עם כמה שיפוצים יהיה בסדר. יש לי רגש. סיפרתי את הבדיחה, כן? אז הרב, אני מאוהב בבחורה. נו, תתרתן. אני לא יכול הרב. למה? אני נשוי. אז תשכח ממנה. אני לא יכול הרב. למה? אני אוהב אותה. אז תתגרש. אני לא יכול הרב. כי אני אוהב את אשתי. אז תתנצר. למה? ככה במקום לבלבלי במוח. תבלבל במוח לקומר. לא, מה זאת אומרת? הוא מאוהב בבחורה הזאת. הולכים את הרגש הזה, אומרים לו, אתה מפותר, אין לך מקום. שלום. זה לא רגש טהור. צריך לסנן רגשות. יחד גאון אמריקאי כתב ספר על זה, ששכחתי את שמו. אינטליגנציה רגשית. זה מה שהוא כותב. אבל לא במילים שלנו, אף אחד לא יקרא. יכתוב, אם יש לך רגשות שזה סותר את התורה, צריך תורה, מי יקרא את זה באמריקה? אז הוא מסביר במילים אמריקאיות. צריך ניהול רגשות. או, זה טוב. כי כל אמריקאי רוצה להיות מנהל. אז הוא מנהל רגשות. הרגש הזה כן, זה לא, זה וזה. הוא כזה נתגר מיליון עותקים. אז הוא מסביר. ויש דחיית סיפוקים, ככה זה. קוראים לזה אצלנו, להתגבר היצר הרע. דחיית סיפוקים, ניהול הרגשות. הוא מדבר בסגנון אמריקאי, שזה מוצא חן בעיני אנשים. בסדר גמור, מה הבעיה? לא קראתי את הספר שלו. אני מעדיף לקרוא מסילת ישרים. רק אמרו לי, זה מה שכתוב שם. אז הבנתי את השיטה. בכל ניהול הרגשות. אז מרים הנביאה, מכון גבוה לניהול הרגשות. או, זה כבר לא דוסי, זה כבר מודרני. טוב. אז הנפש היא משותפת לאדם ולבהמה. הרגש משותף לאדם ולבהמה. אבל האדם צריך לסדר את הרגש על פי תורה, על פי שכל. אחר כך יש רוח. לבהמה אין רוח. רוח הבהמה יורדת למטה, רוח האדם עולה למעלה. מה זה רוח? יש רוח, לומד, מתבונן, מדעים, זה יש רוח. יפה מאוד. אבל גם הרוח. יש רוח טהורה. ויש רוח. תמיה? מה אתה עושה עם הרוח? יש פילוסופיה? תמיה? יש השקפות עולם? שקריות? דוגמה. יוון? כן. לכן. הרוח היא מיוחדת לאדם. אבל גם הרוח היא צריכה הדרכה. והנשמה, זה הדבר השלישי. נשמה שנתת בי, טהורה היא. אתה בראת, אתה יצרת, אתה נפחת בי, אתה מכיר בי. ויפח נשמת חיים באפיו. ספר התניא מביא בפרק א' בשם ספר הזוהר. מאן דנפח, מתוכי נפח. מי שנפח, הוא נפח מתוכו. כמובן זה משל, כן? מתוך הקדוש ברוך הוא נשמה. איפה כתוב הזוהר הזה אנחנו לא יודעים. כנראה שבעל התניא היה לו גרסה אחרת בספר הזוהר. אז יש באדם משהו שננפח מהתוכיות הפנימית, שלהבת אלוקית. והנשמה היא טהורה. אבל אפשר לחסום, לשים מסך. ובונותיכם היו מבדילים ביני וביניכם.
אתה חושב שהכפירה היא טבעית, כובשת את העולם, והאמונה, זה דבר מלאכותי, מצמצם את האדם, הופך אותו עבד לקדוש ברוך הוא. לא נכון. הכפירה היא דבר לא נורמלי, חולני. מה זה חולני? מפלצתי, בלה, יבש, אכזרי. והאמונה היא האש הפנימית של האדם. מכה, גלים גדולים. אז למה אצלי זה לא מכה, גלים גדולים? כי יש לך מסכים או מסכים או חוצצים. צריך לסלק את המסכים. כן. הכפירה יכולה להיות טבעית שהיא גורמת לבירור אמונה יותר גבוה? יכול להיות, זה משהו אחר. זה דבר רע שגורם לדבר טוב. לפעמים דבר רע גורם לדבר טוב. הקדוש ברוך הוא עושה את זה. למשל דבר רע, חורבן בית ראשון. אבל יצא מזה דבר טוב. חורבן בית שני. או אצל הגויים למשל, שריפת לונדון. כל לונדון עלתה באש. למניינם בשנת 1666. לכן אני נזכר. כל לונדון דלה באש. בנו מחדש. יפה. קודם, בתים, צפופים, מחלות, רחובות, צרים, מלי לכלוך נורא ויום. נשרף, בנו יפה. אז זה דבר רע שנשרף. אבל הקדוש ברוך הוא יודע להוציא דבר טוב מדבר רע. למשל, הוא יודע להוציא ממוות תחיית המתים. אסר ללכת בדרכי השם. אז אולי גם אנחנו... לא, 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 לא. אתה לא... אל תעשה רע, כי אתה לא יודע להוציא טוב מרע. אל תהרוג אנשים, כי אתה לא יודע להחיות מתים. שב בשקט. אבל לפעמים הקדוש ברוך הוא עושה. יוצר אור, הוא בורא חושך. עושה שלום, הוא בורא רע. אז בישיבה של המשיח, מוזכר, בהתחלה ספר הזוהר, מלמדים, אומרים, מי שלא יודע זאת, לא ייכנס פה. להפוך חשוך לנהורה ומרירו למתיקו. אבל חשוך זה חשוך, ומרירו זה מרירו. אסור לנו לעשות מרירו וחשוך. אבל כשיש, צריך לדעת מה מוצאים מזה. אז הוא קורא אחר כך לכפירה שפחה. זה שפחה. אבל לא שפחה כי תירש גברתה. אפשר להשתמש בכפירה כשפחה. למשל, אתה לומד גמרא, אתה לא מבין את הגמרא. אני לא מבין מה שכתוב פה. כופר. לא, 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 לא. לא כופר, אני לא מבין. איך אתה מעיז לא להבין? טוב, טוב, אני מבין. זה בסדר. מקשיבו שם, מתערד. פעם שאלו את האדמו"ר מגור. הרי כל דבר רע, יש לו שימוש לטוב. אז מה השימוש לטוב של הכפירה? הוא אמר, והיהודי דופק, אומר, תן לי לחם, אני רעב, אני רעב. מה אני אעשה? אל תדאג, צריך להאמין באלוהים. צריך להאמין ב... לא, לא צריך להאמין, אל תאמין, תן לו לחם. וגרמה. טוב, אז זה שימוש טוב. של... אבל זה לא כפירה בלילה. כאילו, כאילו. אז כן. הרב הזכיר את זה פה, רוח, נפש, נשמה. איפה הם מתקשרים אחד לשני, איפה הם פוגשים את זה? זה באדם. האדם הוא אדם עם רגל, עם אוזן, עם לב, עם ריאות. והוא גם אדם עם נפש. גם לבהמה יש נפש. איפה הם פוגשים אחד את השני בתוך בן אדם? איפה הם גרים?
בתוך העולם, אבל איפה אני מוצא אותם? איפה בבהמה? בוא נתחיל בבהמה. לבהמה יש רגש? כן. נכון, הרגש עם ההיא וזה. איפה זה בבהמה הרגש? בתוכו. בתוכו, אז זה גם אדם בתוכו. איפה בבהמה בתוכו? במוח. נכון. לא באוזן, זה במוח של הבהמה. בסדר. אגדי שכל, אני מקשר את הרוח ונפש ונשמה של... אתה צריך להשתמש בשכל, לחשוב ולומר, בוא הנה הרגש נחמד, שב אצלי על כף היד ולבדוק אם הרגש הזה הוא טוב, ברוך השם, הוא רע לפח. גם נשמה וגם נפש, הרוח, גם הכל, זה דרך השכל? אני ממש לא מצליח להבין מה אתה אומר. הנשמה היא, איך הוא אומר פה, השלהבת האלוקית שמתלקחת בלב פנימה. מה אתה שואל? לב אין הכוונה משאבה. הלב זה ממוקם במוח. אבל האדם יש לו לב טוב, יש לו לב רע. אז האדם יש לו נשמה בתוכו, אבל הוא יכול להתנקר לנשמה. הוא יכול לגדל את הנשמה. שימו לב אל הנשמה. נכון? יש פיוט בסידורים, שיש הרבה דברים בפנים. צריך לשים לב אל הנשמה. אוי, שכחתי שיש לי נשמה. בוא אין הנשמה, בוא אין הנשמה. שכחת את עצמך. עיקר האדם זה הנשמה. הכופר, הוא שכח שיש לו נשמה. יש לך נשמה? שכחתי. איך אפשר לשכוח? אז עבודת האדם זה לסלק את המסקים שחוצצים בפני הנשמה. אז הנשמה בוערת באדם. איך הוא מסלק? על ידי תשובה, על ידי לימוד. לא יכול להיות. זה... הנשמה זה הצד האלוקי שבאדם. כתוב, השלהבת האלוקית. גם תינוק יש לו נשמה. אפילו בבטן אמו יש לו נשמה. אז איך אתה תגלה את הנשמה של התינוק? תיתן לו שיעורי מהר"ל? לא. שאלה טובה. איך אתה עושה עם התינוק? לא יודע. לך יש נשמה, אז הוא נדבק. בסדר, אבל מה עושה כל היום? אז היה אחד גרמני, שרובל, בעברית שרבל, בגרמנית שרובל. הגרמני הזה המציא גן ילדים. קודם לא היה גן ילדים. והוא אמר, גן הילדים זה כדי שהאלוקי שבילד יתגלה. בשביל גרמני לא רע, האלוקי. טוב, לפעמים גם גרמנים יש חסידי אומות העולם. אחר כך תלמידיו של שרובל שינו את מגמת הגן בגלל אילוצים כבדים, שזה יהיה שמרטפות בשביל אמהות עניות שחייבות ללכת לעבוד. אז מה, אז היא הלכה לעבוד עם האריה, תינוק עליה. לא, זה שיש גן ילדים, נחמד. וגם עוד שינוי בגן ילדים, שזה הכנה לכיתה א'. אחרי אתה נכנס לכיתה א', לא יודע לקרוא, לא יודע כלום, אז מכינה. מכינה לכיתה א'. אבל זאת לא... זה גם אילוץ. חטא הוא לא יתקבל לכיתה א', הוא ייזרק. אבל זה לא שתלמידי שרובל בגדו ברבם, אבל מה יכלו לעשות? אבל שרובל אמר, צריך להוציא אל הפועל, לגלות את האלוקי שיש בילד. איך עושים את זה? הוא אמר, על ידי משחקים.
כי זה מה שהילד עושה בגן. מה אתה רוצה? תת לו שיעורי פרשת השבוע בגיל 3 על ידי משחקים. אבל זה משחקים מחוכמים, לא משחקים מטופשים ודוחף גולות וזה. זה משחקים חכמים שמגלים את הגנוז בפני, את האלוקי. אמנם בעזרת המשחקים זה לא בדיוק שהוא אומר תהילים וכולו, אבל זאת הייתה התיאוריה של שרובל. התיאוריה הוא שייך לאסכולה שנקראת החינוך החדש. החינוך הישן שהיא החינוך החדש. שהיא החינוך החדש, קומניוס, רוסו, פסטלוזי, שרובל, פסטלוזי, מונטסורי. זה נקרא החינוך החדש. החינוך הישן דגל שהילד הוא שטן וצריך להוציא ממנו את השטן ולהכניס בפנים משהו אלוקי. זה הנוצרים היו ממונים על החינוך באירופה, כת הישועים, ג'יזוס. והיה להם חינוך מאוד אכזרי. כפייה, שב ישר, שב זה. ילד עשה שטויות, לא מקבל אוכל. צינוק, צינוק, ילד קטן. כי הרי השטן נמצא בו. צריך להוציא את השטן. זה. כמובן זה לגבי בנים, לא לגבי בנות. בנות אין מה להוציא מהם את השטן, כי הן הן השטן, לפי התיאוריה הנוצרית. ובא החינוך החדש, אמר לו, זה לא להכניס בילד מה שאין, ולהוציא מה שיש. יש השטן, אז הוא הכניס. איך אתה יודע שיש השטן? תראה, קופץ, רוקד, מפיל, כוסות, אז זה השטן. אלא צריך לגלות מה שיש. זה החינוך החדש. לא מה, וזה, ידענו מזמן, ואנחנו צריכים כל המילים האלה, קומניוס, רוסו וזה. תקנה רש"י, בראשית, י"ד, י"ד, ונגמר כל הנושא. רש"י קצר, וזה הם כתבו, ספרים הזה רש"י קצר ולעניין. ידענו מזמן, חומש רש"י. אז זה גם המאמר של הרב ציודה, התרבות הישראלית. תרבות זה חינוך. רבי, רבי ברמית זה לגדל. לגדל מה שיש. לא להכניס דבר ש... יש פה אורות התשובה הצהוב, שיש בסוף. הנה, אורות התשובה הצהוב. יש בסוף שירים. אז יש גם שיר כזה, לגדל את הנשמה, אם אני לא טועה. יסודי התשובה, התשובה, התשובה והשלום, החשב. אולי זה לא מושפס פה. לגדל את הנשמה. הנשמה היא נמצאת, צריך לעזור לה, להתגלות. אז השיר הזה לא נתפס פה. יש המון המון שירים שכתב הרב. המון. 20-30 שירים. מה? טוב, גם כל ספר אורות התשובה בנוי על זה שהתשובה זה לא דבר זר שדוחפים באדם, אלא זה דבר פנימי, אלוקי, שמגלים אותו. צריך לתת מזון, לנשמה. טוב.
אם כן, נחזור לענייננו. כן. שמעתי שבגיל 13 נכנס היצר הטוב. כן, היצר הרע נכנס בגיל 0, ויצר הטוב בגיל 13. אז אתה רוצה לומר שעד גיל 13 הילד הוא פקעת יצר הרע. אבל כתוב גם בגמרא, זה במדרש, שילד קטן הוא אבל פשן בוחת, קשיה, תירוץ. היצר הטוב נכנס בגיל 13, אבל הנשמה היא נכנסת עוד לפני שהוא נולד. הנשמה, ודאי שיש לו נשמה. אם אין לו נשמה, איך הוא חי? אפילו לאבן יש איזה נשמה. ודאי שיש לו נשמה. אבל אין לו יצר טוב. למה אין לו יצר טוב? כי יצר טוב נבנה על ידי לימוד התורה. למה שיהיה לי יצר טוב? אז זה נבנה על ידי לימוד התורה. עד אז יצר הרע. אבל נשמה יש לו. הבל פה. וגם הוא לא אשם שיש לו יצר הרע. הוא קטן, הוא כזה, מה אתה רוצה? הוא רוצה לנהוג. לנהוג. יצר הרע, שטוק. מה זה? זה בסדר בגיל שלו. הוא אוהב לנהוג, הוא אוהב לאכול. יום אחד, הלכתי לבית החולים, הבת שלי ילדה ילד שני. אז באתי, הבאתי מתנה לאח הבכור, שהיה בן שנה, שנתיים, השנה. הבאתי לו מתנה לגו. אז הוא שמח, אגו, אגו. היה שם המחותנת שלי ז"ל, פסיכולוגית. אמרתי לה, יש לו אגו. היא אמרה, בגיל הזה זה בסדר. בגיל שנה שיש לו אגו. הוא צריך שיהיה לו אגו. אבל בגיל שלנו, זה דבר מפלצתי, חולני. מה יש לך אגו? אבל בגיל הזה, זה בסדר. אז יש לו יצר הרע, יש לו אגו, אני, אנוכיות. אבל בגיל הזה, זה לא עבירה. והוא משחק. מה אתה משחק? תלמד גמרא. תלמיד הזה, במקום ללמוד גמרא, משחק. אבל הוא ילד. כלומר, יש לו יצר הרע, אבל הוא לא נחשב חטא בגיל הזה. אחר כך הוא גדל. רבי יונתן אבן שיץ, שאלו אותו, איך היית ילד קטן ולא עשית עבירות? כל פעם בא יצר הרע, אמרתי, רגע, שמוע בין אחיכם. אני לא יכול להקשיב לך בלי לשמוע את היצר הטוב. חכה שיצר הטוב יבוא, נדבר. אז לכן, התעלמתי עם היצר הרע. וגם שמעתי שהגבר... הוא שמע המון דברים, זה. שהגבר מסלול לרב, ליצר הטוב והאישה ליצר הרע. שהגבר נשוי. משול. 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 ליצר טוב והאישה ליצר רע. כן, זה ידוע. האיש משול יצר טוב ויצר רע. זה הפירוש הוא כזה. איפה ראיתי את הפירוש הזה? אני לא זוכר. יש לך יצר טוב, יש לך יצר רע. היצר הטוב אומר, אני צריך לעבוד את השם. היצר הרע אומר, אני רוצה ליהנות, ליהנות. אז תראה, את היצר הטוב תשמור לעצמך. את היצר הרע רוצה דברים לאשתך, תן לה דברים. הבנתם? ולא מחנך את אשתו, אשתי, עמוד דום, עמוד נוח, קדימה צד. את צריכה להתנהג יפה, ולא לרצות לאכול. להפוך. תגיד לעצמך עמוד דום, עמוד נוח, ותתנהג כמו שצריך, ולאשתך תן מה שהיא צריכה. זה רבי ישראל סלנטר. הגשמיות של אשתך היא הרוחניות שלך. היצר הרע של אשתך, זה היצר הטוב שלך. לספק לה הנאות. היא צריכה הנאות, היא צריכה אוכל, היא צריכה דברים.
לא, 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 לא. אני אלמד אותה פסוקים וגמרות. לא, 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 לא. אז זה הכוונה. מי מסביר את זה, אני כבר לא זוכר. זה הביטוי הזה. היצר הרע זה בשביל... היצר הטוב זה בשבילך, היצר הרע זה בשביל אשתך. מה פעם הזכיר את זה בשם התומר דבורה? הזכרתי בשם התומר דבורה. נכון, זה בתומר דבורה של הרמ"ק, רבי משה קורדוברו. זהו, נכון. מניסיון חיים, אני ראיתי שאם גבר מתיישב לראות כדורגל בטלוויזיה, ישר האישה מפעילה את מערכת ההפעלה. פתאום איך שהיא רואה אותו יושב מול טלוויזיה, ישר אומר, זה תביא את זה, תביא את זה, תביא את זה. או, יפה, מצילה אותו. זה היצר הרע שלה. זה מצילה אותו ממוות, במקום שהיא. אז זה בתומר דבורה. זה בזוהר. טוב. תומר דבורה זה ספר עמוק שלא מבינים כלום. אבל בעשרת ימי תשובה נהגו ללמוד. זה מוסר לאלה, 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 לאלה. אבל זה נהגו לי בכל זאת עשרת ימי תשובה. כי גם אנחנו לאלה, לאלה, לאלה. סוערים מגלי כל ים. בים יש גלים סוערים, גלים 10 מטר. איזה גובה זה צונאמי? הרבה, נכון, גבוה. לפעמים בים יש גלים גבוהים כל כך, יכולים להטביע ספינה. הספינה צריכה, אם היא מכה את הספינה בצד, צריך שהספינה תחתוך לתוך הגלים. יש גם פעם בטבריה לפעמים, בסכינרת, שזה ים קטן. יש מלון גלי כנרת, הגלים היו מכים עד החלונות של הקומה הראשונה. אבל הנשמה זה יותר מזה. בקרב כל רוח ונפש, מכה גדלים גדלים, סוערים גלי ים, היא עולה שמיים, מזה היא השלהבת. ויורדת תאומות בחדרי כל רוח ונפש. עולה שמיים, דברים, עליונים, נשגבים, טהורים, קדושים. ויורדת לתוך האדם, להדריך אותו בחיי יום-יום, באכילה, בשתייה, בעבודה. והכפירה האיומה. אנשים באוניברסיטה אומרים, הרב קוק הצדיק את הכפירה. איזה שטויות. הוא אומר, מפלצת, בלה, יבשה, אכזרית, וזה. הוא רק אמר שהקדוש ברוך הוא יודע להוציא מן הכפירה דבר טוב. הוא גם יודע להוציא מחורבן בית ראשון דבר טוב. אז נרקוד בתשעה באב. לא נכון. זה דבר רע. אבל השם מוציא טוב מרע. אז הוא אומר, יותר טוב שלא יהיה חורבן בית ראשון. אבל אם יש, מוציא טוב מרע. והיא שפחה בלה, בת העבדות הבזויה. אמרנו שפחה. אפשר להשתמש בכפירה. ודאי. אני, אדם מספר לי אמונות תפילות, אני כופר. יש שם, יש מחשף, והוא יודע לחשף. בילם מחשף. לא, לא, לא. אז אפשר להשתמש. אבל זה שפחה. שפחה של האמונה. אז האמונה אומרת, תכפור בזה, תכפור בזה. אם אתה לא... איך אנשים אמרו לשבת? הבן, הבחור, אם הוא לא, זה בנות, זה שר יסד, והבנות, יהיה לו משברים, זה בלה בלה בלה. אני כופר. אסור לי להיות כופר. אני כופר בזה. זה שטויות של פרויד. אני כופר. אז אני רואה שצריך כפירה. אבל צריך להשתמש איפה שצריך.
השפחה, הבעלה, בת, נוח, הוא כפר במה שהדור אמר. הוא ציפה את הספינה שלו מבית ומחוץ בכופר. זהו. היה לבד, נגד כל העולם. כופר. מה, אתה לא מקבל, מה שמקובל? לא, אני כופר. מצפה מבית ומחוץ בכופר. העבדות הבזויה. אתה חושב שאתאיסט הוא בן חורין, ואדם ירא שמיים הוא עבד? לא. ואדם בן חורין הוא עבד, אבל זה עבדות נעימה. זה עבדות נפלאה, טבעית. ופה זה עבדות בזויה, בשקרים. סוגרת, מי סוגרת? הכפירה. בעדה, מי זה בעדה? בעדה שלהבת, את בריחיה. לבד, תראה החוצה. הוא לא נותן, הכפירה היא לא נותנת לאמונה לפרוץ. היא הכפירה. יראה מאוד מאורה הבהיר. היא מפחדת פחד מוות מהאמונה. למדנו ליל יום חמישי עם אנטישמיות וישלח הגויים. למה הם אנטישמיים? הם מפחדים מהאור האמונה של כנסת ישראל. ככה ברמב״ם, ככה הרב קוק אומר, ובכלו קמים על השם. אי אפשר לקום על השם, אומר הרמב״ם, אז קמים על עם השם. היא הכפירה האחרונה שהוזכרה קודם, יודעת שבניצוץ זך אחד מרשפיה של השלהבת האלוקית, היא תכלה הכפירה כליל. ניצוץ אחד. פרשת השבוע, רש"י, רואים הכל רש"י. כי בסוף פרשת וישלח אלופי אדום, אלוף תימן, אלוף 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 פרשת וישב יוסף נער בן 17. זה פרופורציה, משל לפשתני שנכנס לעיר עם גמלים, לא זוכר, תונים פשטן. אמרו, איפה נכניס את כל הפשטן הזה? אמר הפחמי, אמר לו פיקח אחד, ניצוץ אחד יצא מן המפוח שלך, ישרוף את כל הפשטן. כך יוסף אחד ישרוף את הכל. כל התיאוריות של הגויים זה פשטן, בלה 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 בלה, כל כך הרבה בלה בלה בלה, כל העיתון וכל האינטרנט בלה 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 בלה, ניצוץ אחד שורף את הכל של האמת, כמו שכתוב. והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלום, כי השם דיבר. ולכבוד חנוכה, אתם מכירים את המנגינה? על והיה בית יעקב אש? לא. ולכבוד חנוכה. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ודלקו בהם ובית עשיו לקש. והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלו, כי השם דיבר. כי השם דיבר. דיבר. אני לא זוכר, שמעתי את המנגינה הזאת לפני 60 שנה. עכשיו נזכרתי. אז זה מנגינה ישנה.
אנא לחפש באינטרנט את המנגינה הזאת. זה לא אני המצאתי. אני המצאתי גיוון מיוחד למנגינה, שנקרא זיוף, אבל המנגינה היא קדמה. כי השם דיבר, או משהו כזה. מי שימצא באינטרנט את המנגינה. יש לך אינטרנט? הוא לא יודע איך למצוא. שמים ביוטיוב, והיה בית יעקב אש ובית יוסף לבא. מחפשים את המנגינה. טוב. אז זה התחלת פרשת השבוע. פלוס שיר, לכבוד חנוכה. טוב. עד כאן היום.